כשאנחנו מדברים על הומור, יש לנו נטייה הרבה פעמים לחשוב שאין לו השפעות שליליות בעולם. בניגוד לנגיד אמירה רצינית שהיא סקסיסטית או עדתית או גזענית, אבל בפועל יש להומור השפעות שליליות בעולם שלנו. למשל, מחקרים שנעשו על אנשים שמספרים בדיחות סקסיסטיות מראים שבהרבה מקרים הם אכן מחזיקים בעמדות סקסיסטיות. ולכן אין מידה רבה של הבדל בין ביטוי הומוריסטי סקסיסטי לבין ביטוי רציני סקסיסטי. וכידוע לנו, ביטויים רציניים סקסיסטיים הם ביטויים שאנחנו לא מקדמים בחברה שלנו. אז למה שנקדם את ההומור? אז התשובה לזה היא חד משמעית כן. יש גוף מחקר בתחום הסוציולוגיה שמדבר על כך שהומור מסייע לשמר היררכיות חברתיות ונורמות חברתיות שהיינו תופסים אותם אולי כנפסדות. למשל, נורמות שמדכאות אנשים חלשים בגופים או היררכיות חברתיות שלא היינו רוצים לשמר. בנוסף, בפסיכולוגיה חברתית נעשו מחקרים שמראים כיצד הומור סקסיסטי, למשל, מסייע לקדם טולרנטיות כלפי הטרדה מינית. במחקר אחר שנעשה בתחום הפסיכולוגיה החברתית, התגלה שאחרי שנבחנים דקלמו בדיחות על עורכי דין, הם שימרו ואפילו קודמו דעות שליליות לגבי עורכי דין בשאלון שנעשה להם לאחר מכן. אז המקרה של סאטירה הוא מקרה מעניין, כי הרבה פעמים היא יכולה להיות חרב פיפיות. אנחנו רואים בהמון מחקרים איך סאטירה יכולה לרצות לבוא לקלל, אבל בעצם לברך. במחקרים שנעשו על הסנטור מקארתי בתקופה של שנות ה-50, גילו שהסאטירה נגדו בעצם סייעה לפופולריות שלו. וככה גם לגבי ארצ'י בנקר, מהכל נשאר במשפחה. אנשים שנחשפו לסדרה הזו בעצם חיבבו את ארצ'י, ולכן הסכימו עם הדעות שלו, שהיו בהרבה מקרים דעות נבערות ודעות גזעניות. אז ככה שיש בסאטירה משהו שהרבה פעמים יכול לגרום לדמות לעורר בנו אמפתיה, יכולה להראות לנו חמודה ולא מזיקה. גם במקרה של ביבי וליברמן למשל, אנחנו יכולים לראות איך הסאטירה נגדם לא מזיקה להם, אלא רק מועילה לפופולריות שלהם. יכול להיות שגם בהרבה מקרים היא פשוט נתפסת לא הוגנת. אם אנחנו צוחקים על המבטא של ליברמן ולא על הדעות שלו, זה נראה לנו קצת לא הוגן. אז אנחנו מגבשים מידה מסוימת של אמפתיה כלפי הדמות של הפוליטיקאי שהסאטירה באה בעצם לגנות.